שלום לכם. בתחילה רציתי להודות לכם על התגובות והערות בגין סרטון קודם. נשמח שתמשיכו לשלוח לנו תגובות, הערות והצעות לטיפים במייל או באמצעות אתר האינטרנט של ארגל. מהם הנושאים העיקריים שעומדים על הפרק החודש? עדכון דמי הבראה במגזר הפרטי והציבורי לשנת המס 2013, עדכון תעריף ביגוד לשנת המס 2013 במגזר הציבורי, הצעת חוק לשינויים בשכר, מיסים וביטוח לאומי בתקציב 2013-2014, הסכם קיבוצי מיום 8 למאי 2013 בין המעסיקים במגזר הציבורי להסתדרות, שינויים ברשימת היישובים המזכים בהטבות מס לפי סעיף 11 לפקודת מס הכנסה, ונסיים בטיפ של ארגל. נתחיל בעדכון דמי הבראה לשנת המס 2013. בהתאם להודעת הממונה על השכר והסכמי עבודה באוצר, החל מיום 1/6/2013, התעריף ליום הבראה במגזר הציבורי נקבע ל-423 שקלים ליום במקום 420. תעריף דמי הבראה במגזר הפרטי לשנת המס 2013 יהיה החל מיום 1/7/2013 374 שקלים לכל יום הבראה במקום 371 שקלים. לפניכם טבלה המתארת את זכאות דמי הבראה המפלחת בין מגזרים, מגזר פרטי, מגזר ציבורי ועובדי ההסתדרות. ונעבור לנושא הבא. תעריף ביגוד לשנת המס 2013 במגזר הציבורי. יש לעדכן את קצובת הביגוד החל מיום 1/7/2013 בכ-0.9%. שימו לב להלן הסכומים המעודכנים. ברמה 3, 1,501 שקלים, ברמה 4, 2,095 שקלים. הנושא הבא, הצעת חוק לשינוי סדר עדיפות לאומים. בהצעת החוק לשינוי סדר עדיפות לאומים נכללים שינויים אחדים בנושאי שכר, מיסים וביטוח לאומי. שימו לב, יש לזכור שמדובר בהצעה שעדיין צריכה לעבור צעדי חקיקה אחדים, כך שייתכן שחלק מהשינויים המוצעים יבוטלו או ישתנו. מרבית השינויים מתוכננים לביצוע בשנת המס 2014, אך אחדים מהם מתוכננים למימוש מיידי כבר החל מיוני 2013, להלן עיקרי השינויים המוצעים. ההצעה הראשונה, העלאת שיעורי מס הכנסה. כל אחת ממדרגות המס תוגדל ב-1.5%. שימו לב, לפניכם טבלה המתארת את שינויי המס החל מינואר 2014. ההצעה הבאה, ביטול נקודות זיכוי בגין תואר אקדמאי ולימודי מקצוע. להזכירכם, להלן טבלה המסכמת את הטבת המס שמיועדת להתבטל. ההצעה הבאה, שינוי הטבות המס בגין חיסכון פנסיוני. זה השינוי המורכב ביותר בתחום המיסוי השכר, והוא מחליף את סעיפים 3(ה)(3), סעיף 45(א) וסעיף 47 לפקודת מס הכנסה. במסגרת השינוי יצומצמו הטבות המס בגין חיסכון פנסיוני לבעלי שכר גבוה. ההצעה הבאה, ביטול הצמדה למדד. מוצע שבשנת המס 2014 לא יצמדו למדד ערכי נקודות הזיכוי וקצבת הילדים. ההצעה הבאה, העלאת מס קנייה על רכב שמחירו עולה על 300,000 שקלים. הצעה נוספת, חיוב עקרת בית בדמי ביטוח לאומי ודמי ביטוח בריאות. ההצעה הנוספת, צמצום קצבת הילדים. קצבת הילדים תופחת לסכום של 140 שקלים לחודש לכל ילד, בלי תלות במספר הילדים במשפחה. שלילת קצבת הילדים עם בעלי הכנסות גבוהות מאוד, מעובד שהכנסתו עולה על 811,560 שקלים, תישלל קצבת הילדים לחלוטין. ונסיים בהצעה האחרונה, הפחתת שכר לנושאי משרה ברשויות המקומיות. הנושא הבא, הסכם קיבוצי מיום 8 למאי 2013 בין המעסיקים במגזר הציבורי להסתדרות. הממונה על השכר והסכמי עבודה במשרד האוצר פרסם בתאריך 19 למאי 2013 את ההסכם הקיבוצי שנחתם ב8 במאי בין הממשלה להסתדרות, הכולל את ההוראות הבאות. דחיית מועד תשלום הפעימה האחרונה לתוספת 2011 למועד 1 למאי 2015 בשיעור של 1%. דחיית הפעימה
לא תבוא בחשבון בחישוב תשלומי פנסיה תקציבית המשולמת על פי דין או הסכם, תשלום חד פעמי בעת סיום יחסי עובד ומעביד, פנסיית גישור, זכויות של עובד ומעסיק לגבי רכישת קצבה מקרן פנסיה או חברת ביטוח בשל אירוע סיום עבודה אצל מעסיק. עדכון שכרם של עובדי קבלן שירות בתחום הניקיון או השמירה. הגדלת שיעורי הפרשה לקצבה החל מיום 1/7/2015. הפרשות לקרן השתלמות לסטודנטים. ונעבור לנושא הבא. שינויים ברשימת היישובים המזכים בהטבות מס על פי סעיף 11 לפקודה. רשות המיסים פרסמה ביום 4 ליוני 2013 חוזר מעודכן בדבר שינויים ברשימת היישובים המזכים בהטבות מס. ראו את הרשימה המפורטת בטבלה הבאה. במגזרת החוזר הודגש כי הטבות המס ייתנו רק בגין התקופה שמיום ה-23 למאי 2013 מועד כניסת היישובים לרשימה. המעבידים רשאים להעניק את ההטבה לעובדים שהחל מיום הזכאות כאשר הסתיים מניין 12 החודשים בהתאם להנחיות סעיף 11 לפקודה. וכעת נסיים בטיפ החודשי של ארגן. הטיפ החודש הינו בגין דוח הסבר חישוב מס. דוח הסבר חישוב המס מציג באופן מפורט את חישוב מס הכנסה, זיכויים וניכויים, גילומים, הפרשה עודפת לקופת גמל, חישוב ביטוח לאומי כולל פריסות, תביעות מילואים, זכויות לחופשה ומחלה ועוד. וזאת לכל עובד בנפרד. שימו לב, דוח הסבר חישוב המס הינו כלי חשוב בעבודתו היומיומית של חשב או חשבת השכר. כעת נסביר כיצד להגיע אליו. כניסה לתפריט הדוחות, הדפסת דוחות מעיבוד השכר המלא, בחירה בלשונית דוחות מיוחדים ובוחרים באופציית חישוב הסבר המס. בחודשים האחרונים הרחבנו את דוח הסבר חישוב המס בהסברים נוספים כדוגמת הסבר חישוב מס לגילומים, להלן צילום מסך לדוגמה, הסבר חישוב השלמת מילואים ללקוחות שברשותם מודול המילואים של ארגל, ראו צילום מסך לדוגמה, הסבר חישוב תוספת האם, ראו צילום מסך לדוגמה. תודה רבה שצפיתם בנו, נתראה בסרטון הבא.